מאוד עצוב, זה אבל למדינת ישראל. לראות את החופשיות של הנשקים ככה במדינה שלנו, שהם מציעים נשק בלב העיר ויורים לכל עבר. היו ארבע חיילים, שתי חיילים הצליחו לברוח. כן, ספר לנו באמת מה ראית באירוע הזה. ממה שמובן לי שקודם כל הם היו פה וצשעו לי פה, הם אכלו. והיו ארבע חיילים, שתי חיילים ברחו לצד הזה, ושתי החיילים השניים בעצם הם פגעו בהם. וזה עצוב, ורמת הביטחון פה יורדת לנו. אבל קודם כל שפו למשטרת ישראל שהגיעו בשניות מעטים ממש. ירו בילד באופניים גם, הם ירו לכל עבר, הם לא עניינו אותם, ממש הם ירו. אתה ראית שני חיילי צה"ל שבורחים מהאירוע? כן, כן. שתי חיילי, הם היו ארבע חיילים, שתיים ברחו לצד ימין, והשניים בצד שמאל שכבר ירו בהם. הם פשוט הפתיעו אותם, זה הכל היה בהפתעה, הם עצרו עם האוטו מזדה, אלה עם אוטו מזדה. הם עצרו, ירדו מהאוטו, ופשוט התחילו לראות. ממש, הם לא עניין אותם ילדים, אנשים, לא עניין אותם מה היה, הם פשוט התחילו לראות, היה בחור אתיופי אפילו שהוא בא, רדף אחוריהם, שבזמן שהוא התחיל לראות בחיילים, הוא היה בלי כלום, הוא היה בחוריהם, ואני איתו הייתי, קודם כל זה טראומה, טראומה לנו כאזרחים, לנו זה טראומה נפשית, איך אנחנו מתמודדים עם זה, איך אנחנו מתמודדים עם הביטחון, ביציאות, אני לא מפחד למשל. אני מוכן למות על המדינה שלי. מתי? אבל אני דיברתי עם כמה ידידות שאומרות לי שמחר הן מפחדות ללכת לקחת את הילדים שלהם לגנים אפילו. כי הן עוברות מהצומת הזה. מה עשית בזמן האירוע אחרי שראית את הפיגוע שקורה? האמת, קודם כל נקפאתי. זה היה מראה מפחיד, אדם שאתה רואה אותו על הרצפה פתאום, ו... אתה לא יודע אם אתה ישר בחיים, אתה לא יודע מה קורה איתך. אתה נמצא פתאום בסערה כזאת שהגוף נקפא. אתה רואה את הדם שנשפך על הרצפה, הכאב הזה, זה היה עצוב מאוד.